בהחלט השתלב כאן היטב ושדרג את נס ציונה. הוא גם הגיע ראשון לכדור הפתיחה, מעביר אותו לפטריק מילר, ויש לו שתיים מהירות. פטריק מילר היה פעם נוספת, נס ציונה מורידה אותו למהלך של פוסט-אפ, פעם זה הלרי גריפין, מה שאומר שמתחת לסל נמצא רק אמיר בל, ודלדן מנצל את זה. ריבוד ראשון מסך הכל של נס ציונה הערב. אגדה הולך שמאל הכלב, אגדה מחטיא, התיקון של בן אייזנר. גריפין מחפר על העיבוד השטותי שלו מקודם, ומסיים את זה בריברס דאנק, אריק גריפין. ווריק עכשיו לשלוש, ווריק מחטיא, באר שבע מידע שלשות בקצב, שלוש מתשע, הקרוס סועק דיפנס, אבל אף אחד לא יורד להגנה, וליאור קררה. הגדה, הוא ממשיך לזרוק ולזרוק ולזרוק. ציונה בשמונה מאחת עשרה מהעונשין, באר שבע כמעט לא הגיע לשם, אבל למה איתך עונשין? אם היא מצליחה לייצר נקודות כל כך קלות. הנה גריפין עם אגדה, הלך פיק אנד רול טוב, גריפין, דיברנו על הכוח שלו ועל האתלטיות ועל הפיזיות. תומיין עובר את קו מחצית המגרש בזמן, מחליט באוויר מה הוא עושה. פטריק מילר ירוץ עכשיו למתפרצת של 1-0. גריפין, הנה וייס עכשיו לגריפין, עושה לידיים של אגדה. איזו חדירה של קיילב אגדה, יופי של סיומת, 11 נקודות. אגדה, גול המתייצב יפה, אבל אגדה עובר אותו דרך קו הבסיס. עמית זיס, אמרתי מוקדם יותר בשידור, עונה נפלאה שלו, שדרג את עצמו בכל כך הרבה פרמטרים, אבל בצד השני מיינסי נעזר בגריפין, כדור בחוץ, טל דני מסירת קוורטרבק לפטריק מילר שיסיים את זה יפה, אבל תרשו לנו להתלהב. פיגור שעמד עד לא מזמן על 10 נקודות, אבל אריק גריפין מגיע משום מקום לחסום את טל דן. אגדה לאריק גריפין, ווריק, בל, אגדה זורקת לימונד, חצי מרחק, אין לו, אבל יש פוטבק של עמית זיס. יש לו נסיבות מקלות כמובן, פציעה. בלו על הפרקט, גם לא תום העיין, מה שאומר שבר שבע זה לא רק קז טבעי. תראו את מילר, הוא חזק, הוא זריז, הוא מקבל החלטות. אגדה כמעט חוטף. אנגולה מקילומטר, אנגולה, אבל אין לו בעיה של דווח לבחור הקולומביאני הזה. הרבה זמן עוד לשחק על כדורסל. אגדה כמעט מאבד, מזהה נתיב לסל, קיילב אגדה, הוא עושה את הכל. משחק עם ארבע עבירות, הרבה מאוד דקות. אנגולה הולך קשה, אין נקודות, עכשיו יש נקודות, ויש גם עבירה, ויש שוויון. ינסה לקחת את מיינסי לסל, זה מה שהוא עושה, אגדה, סל ועבירה של קיילב אגדה. הוא מפצה בגדול את הקבוצה שלו על החטאת שתי זריקות העונשין. הוא שני של גריפין, הולך פנימה גם כן. הגנה! נס ציונה להתקפה אחרונה. קררה, הולך חזק, קררה קולע. בערך עם הזמן הזה לסיום, אבל זה לא מה שקורה הפעם. אנגולה, ל-40 מטר, הכדור הזה בחוץ. והפועל באר שבע בסופו של מותחן גדול.